חשבתי על זה כבר הרבה זמן. אני ממש רוצה שתנסי לי. תגיד לי, יואב, אתה חושב שאתה עובד כאן? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה אתה חושב? זה פה אוטובוס? באים, הולכים, מתי שמתחשק? שרון, אני מצטער על האיחור, אני לא התעוררתי. על האיחור? על איזה איחור אתה מדבר? יש יום אחד שהגעת לעבודה בזמן? יום אחד? שרון, אתה חייב להבין אותי, יש לי סיבה. תשמע, חביבי, תשמע. אני פה בשביל להרוויח כסף. ועם בחורים כמוך אין שום סיכוי שאני ארוויח. שרון, אני יודע שזה לא במקום, אבל אתה חייב לעזור לי. יש לי המון בעיות. שרון, אתה חייב להבין אותי, זה לא יקרה שוב. תשמע, יואב, תיקח עכשיו את עצמך ותלך הביתה. יש לי סיבה, שרון, בבקשה. אתה לא הבנת אותי! אתה מפוטר! Should stay, I would only be in your way. So I'll go home, but I know I'll think of you. שטויות האלה. חופשי. בסוף יצא לך מה שקרה לי עם המקסימה שלי, שלי. אחי, מצטער ובאס אותך, אבל שלי היא לא כל כך מקסימה כמו שאתה חושב. היא אוהבת את דרור בכלל. אבל מה אני? בחור אני, מסריח מדלק. למה שהיא תרצה להיות איתי? מה זה הקטע עם אוהבת את דרור? חתנה איתי, לא? יא, תעזוב את זה, יש משהו הרבה יותר חשוב עכשיו. אני לא מאמין. את כל הזמן עושה את זה, את כל הזמן מסתתרת. מה את חושבת, שלא רואים אותך? חושבת שאם תסתתרי כל הזמן זה ימנע מהסוד שלך מלהתגלות? מה אתה מדבר בדיוק? איזה סוד? היא רצחה את ירון. מה פתאום? לא נכון, לא רצחתי אף אחד. את רצחת את ירון? את, אני לא... מרבים עכשיו. מה אני עושה? אתה רוצה שמפניה? למה לא?